שלום לכולם, אני מזמין את כל קהילת ראש הנקרה, חברים, ילדים, מבוגרים, הרחבה, מתנדבים, תאילנדים, להשתתף מחר בפעילות של מציאת האפיקומן. אנחנו נתחיל מחר בשעה 12 בדיוק. אל תדאגו, מבחינה ביטחונית דיברתי עם מוצ'קה חמינאי ועם כל החיזבאללונים, ומה שאתם תראו זה לא זה, מה זה שמה בשמיים, לא מטוס ולא ציפור, גם לא יהיה כטב"ם, אתם יכולים להיות רגועים, הכל יהיה בסדר. ואני רוצה לספר למי שלא לא השתתף מעולם, זו חידה שמצריכה לא ידע גדול במיוחד, קצת מי שמתמצא בצ'אט GPT זה יועיל, ועוד כל מיני דברים קטנים שזה יכול בהחלט לעזור. זה שימצא את האפיקומן, שאני כבר נותן לכם רמז, זה במקום בטוח, האפיקומן מסתתר במקום בטוח מאוד. מה הוא יקבל? הוא יקבל 100 ש"ח בקולבו, והוא יוכל לקנות מלא ליקריצים. אבל לא זאת הנקודה, הוא יהיה כמו שבהוליווד, מדינת קליפורניה, בלוס אנג'לס, יש סדרת הכוכבים, אז הוא יצטרף לאותם כוכבים שזכו למצוא את חידת האפיקומן. ואני אזמין את ירדן זכאי, שהוא מצא את האפיקומן האחרון, להעניק לה מוצא הבא. וכרמל, עופרי, עומר, דיר באלק, אני לא רוצה שתחפשו ולא תמצאו, תחפשו כן, אבל שלא תמצאו, שלא יחשדו חלילה שמה וזה, אני לא רוצה. מחכה לכם מחר ב-12. מה זה שמה בשמיים?